רואה כלום. מה יש אפשר לראות היום? אפשר לחשוב איזה משחק היה בשביל לראות. יש גם ימים כאלו. משחק פחות טוב, הקבוצה היום הייתה מתחת לרמתה הרגילה. לא היה לנו היום, האמצע היום היה חלש מאוד. ממש, מרכז השדה לא היה שלנו. גם לא היה מחץ בכלל. כמעט לא הגענו למצבים. רק בסוף שם, הייתה שם בסוף הזדמנות עם הקרן. בסך הכל שחקנו נגד יריבה שלדעתי באה, שיחקה יפה, שיחקה פתוח, לא סגרה, גם הגיעו למצבים שלהם. בסדר, נקודה במשחק הזה זה בסדר גמור, יחסית למה שראינו במגרש. תשמע, עוד פעם, צריך לשים את הדעת, גם אחרי שאנחנו מפקיעים יש לנו מין ירידה כזאת, וגם בעוד הכדור לשער שלנו מאוד מאוד מסוכנות. היה שם שני מצבים, גם הגול וגם החמצה של החמצה שם בסוף, שהכיסוי שלנו לא היה טוב במרכז, מבחינת מרכז ההגנה. וזהו, תשמע, אני יכול לציין היום אולי רק את ניקו שניסה שם באמצע לבוא לחלץ כדורים, אבל ואני זוכר באמת רק אותו באמצע מחלץ כדורים, היתר פשוט אני לא זוכר אותם באמצע עם חילוצי כדורים. התוצאה עצמה, בסך הכל בהתחשב במשחק של היום, התוצאה בסדר. ומה עם יאיר? היה בסדר? יאיר. יאיר, יאיר שחקן, עזוב. יאיר שחקן ויאיר שלט, והאמצע המאה של יאיר. יאיר שחקן, אין מה לעשות. זה לא פייר, זה לא פייר. מה? זה לא פייר, שהוא בא נגדנו. תשמע, הם קבוצה שמושתתת על יאיר, והאמת שהוא היה בסדר גמור היום, ואני מאחל להם בהצלחה. מה אתה אומר, שאול? שמעת מה הוא אמר? הוא מאחל לנו בהצלחה. כל הכבוד. גם לכם מותיק. כל טוב, שבת שלום. שבת שלום, תודה. משחק הבא נגד מי? מורשה. מגרש טוב שם, לא? יאללה, שבוע הבא. תודה, שבוע הבא. ביי, שבוע טוב, שבת שלום. ביי.